דורון, כן. האם כדאי לי לקחת הלוואה לפתיחת עסק? עקרונית, כן, בהחלט ניתן לקחת הלוואה לפתיחת עסק, אבל צריך לחשוב שבכדי לפתוח עסק צריך גם שיהיה לך הון עצמי. כי לפתוח עסק רק על ידי הלוואה או בהלוואה, אני לא ממליץ. ממש לא ממליץ, אלא אם כן עשינו תוכנית עסקית וגילינו שיש לנו אפשרות לעשות החזר של ההלוואה, ואז כל דבר נשקל לגופו של עניין. אני דרוך ומוכן ללוות את העסק שלך במקצועיות ושלמות. כן, אני תעודת הביטוח של החברה שלך.